לבכות ינהלני, נפשי ישובב ינחני, ומגע עלי צדק למען שמו, גם כי אלת בגי צל מוות לא יברע, שנתך אמא ינחמוני, תרוך לפניי שולחן עגל שוררה. שנתה בשמן ראשי, כוסי רוויה, אך טוב החסד ירדפו לי כל ימי חיי. חשבתי בבית אדוני שנתך, אמא ינחמוני, תרוך לפניי שולחן עגל שוררה. למזמור כ"ג בתהילים, גם כי אלך בגיא צל מוות וכו'. חילקנו את המזמור לשניים, יש פה שני חדרים אז אפשר היה לעשות את זה. הראשון הוא גם כי אלך בגיא צל מוות. רות לאחרונה נפגשה עם מחלות ועם המוות אצל חברים, ידידים וגם משפחה. ואחת החברות שלה, מה שהחזיק אותה במהלך המחלה הקשה שלה, היה המזמור הזה. ורות בעצם לקחה את המזמור ועשתה דרך האומנות, מין חקירה כזאת, מין הפנמה, מין כניסה לתוך המזמור, וכמובן שאת כולנו מטרידים כל העניינים של מחלות והליכה ארוכה את המוות.
הראשון הוא כולו ציורים של תקריבים של מחלות. לפעמים רק איבר או איזה שהם חיידקים או משהו או סרטן. אני לא יודעת, אבל אני לא יודעת בדיוק איזה מחלות. ומה שאני מיד אמרתי בהתחלה זה, אוקיי, זה גם כילך בבית המוות, אבל כשאני מדמיינת כילך בבית המוות, זה צריך לראות, זה שאתה רואה את זה, לעשות לך קשה, אולי תמונות של מישהו בוסס במיטה שלו במצב קשה. ופה הציורים די צבעוניים, רכים, עם צבע עיניים, חמודים ונחמדים. וכשאתה נכנס לשם, אם לא הייתי אומרת, אין תחושה של משהו מאיים. החיידקים יפים. החיידקים והמחלות. לא, חיידקים יפים. בעיקר שבצילומים צובעים אותם. אבל אין תחושה של מוות. לא, לא, זה גם עדן. אולי זה גם עדן. הטבע יפה, הטבע יפה. גם שהוא מיקרוסקופי וגם שהוא בתוך הגוף וגם ברור. ואז השאלה היא, מה זו הבחירה הזאת? אם אנחנו רוצים להראות את גץ המוות, למה לבחור דווקא את הדברים הפחות מעניינים והפחות כואבים? אבל יש כאן, אני חושבת ש... אגב, כמעט כל מה שאני אומרת זה לא רות אמרה. אני חייבת לומר, כי רות עשתה את הדברים ואמרה לי במפורש, אני לא רוצה לדבר על זה, גם לא איתי, והיא תשמח לכל תורשנות. אז כל מה שאני אומרת זה אני, מבחינת, אני מקווה שאני לא עושה עוול לדברים, אבל מה שאני ראיתי זה שמצד אחד היא מסתכלת למחלה בעיניים, זאת אומרת, אם היא מציירת אותה, היא מסתכלת למחלה בעיניים. וגם, אולי זה איזושהי ביקורת כלפי הרפואה, שהרפואה מסתכלת על האיברים החולים ועל המחלות, ולא מסתכלת על האדם ועל הסבל ועל הפרידות שעושים וכל מה שקרוך במחלות. אז זה שני הצדדים האלה. ואז אנחנו נכנסים לחדר הזה, וזה גם כילך בגץ המוות, לא יראה כי אתה אימני. אז הסרט הראשון שנמצא מעל הכניסה, הוא גם יכול להיות... כאן, כאן. פה, את יכולה להתנס לראות אותו. אני חושבת שהוא גם מצד אחד בגץ המוות, כי יש בו הרוח הזו, השמיים האפורים, השחור, והצללים השחורים יוצרים איזו אווירה מאיימת. מצד שני, קטע עימדי, כשאנחנו חושבים על אלוהים, אנחנו מסתכלים למעלה, ויש איזה... וזה התחלה של בין עוד דשא ירביצני, ועל מי מנוחות ינעלני, כל הטבע פה עוטף אותנו. ומנחם אותנו, וכשאנחנו מרגישים במצוקה, אני חושבת שהטבע באמת עושה את זה, אז... אבל שוב, ראיתי פה כמה דברים, שלמשל, כשחושבים על הדברים הפנטסטיים של הטבע, דווקא ללכת לירקון, כאילו יש... נהרות ומי מנוחות הרבה יותר מרשימים, והירקון הישראלי שלנו, עם כל הכבוד, הוא מה שאנחנו חושבים עליו, והדשא הירוק הסינתטי שהוא בלתי מסבל, אבל הוא חלק מהחיים שלנו, ואני חושבת שמה שהביא פה
זה פשטות החיים. גם כאן, הסתכלתי טוב, יש כאן הרבה כלים חד פעמים, ואין פה, זה לא איזה ארוחת סעודת מלאכים. אפילו שם, בכוסי רוויה, זה מיץ ענבים, ואפילו לא יין ענבים, זאת אומרת. יש כאן בכל זאת, ותשאל את הדושן הראשי, זה לא המלאכת מלאכים, כי זה מה שדוד דיבר על, על זה, אלא זה סתם קוסמטיקה רגילה, זה כל החיים שלנו הרגילים והפשוטים, ולא איזה משהו מעבר לזה. ואני חושבת שזאת הנחמה. הנחמה היא להמשיך לחיות בתוך השגרה, בתוך החיים הירוקים והנעימים והטובים. עכשיו, הבאתי שני ספרים. אחד של דליה רבודוקוביץ'. תמיד כשאני מפעילה את הראש שלי ומנסה לחשוב על דברים, בדיוק הספר שאני קוראת מדבר, זה תמיד קורה לי שזה מוזר, שאני מוצאת בספר את כל הסיפור הזה של, של המזמור. בכל אופן, דליה רבודוקוביץ' היא מתארת, הספר נקרא מוות במשפחה, וזה בעצם סיפורים קצרים, ובסיפור מוות במשפחה היא נמצאת בלוויה. והיא מתארת את הבכי של הדודה הזאת ואת ההליכה הזאת, ואז היא מעל לבית העלמין, התפשט ריח של אדמה תפוחה. ורוח צחה הייתה מערבבת את הריח ומפיצה אותו כזרמים בים. נועה נשאה עיניה אל אגור פורח ומתנשא במאמץ ניכר. נזכרה את ראשית אהבתה ואת נישואיה, ועוד את הזוהר העצום של ראשית אהבתה. כפרח מפתח פתוחיו, נתפשטו בה כל הזיכרונות האלה. היא הציצה מעבר לבור הפתוח, אל הגבעות והענקים, ושקעה במנוחה נפלאה. נעצור. זאת אומרת, גם כשאני, גם כאלך בגצל מוות, החיים עצמם, השמיים, הארץ, הריח של האדמה, האגור שאף, ההרים מעבר לבור, הם אלה שיוצרים בתוך הכאב, בתוך האנדרלמוסיה של המחלות והמלחמות, ואנחנו עכשיו, זה אקטואלי מאוד. והספר הבא, זה במקרה לקחתי לקרוא בגלל תערוכה אחרת בבניין שימבליסטה, מאוד כדאי לכם לראות באוניברסיטה בתל אביב, שהוא על, על הזה. האישה הזאת היא אתי הילסון בהולנד בזמן מלחמת העולם השנייה. והיא פשוט מדהימה. היא ממש, היא בתוך כל הסבל, בתוך כל המחנות, בתוך... אני אקריא איזה קטע או שניים. יום שלישי, 9:30 בבוקר. משהו קורה לי ואני לא יודעת אם זה סתם מצב רוח או משהו מהותי. אלוהים, החזק בידי. אלך אחריך בצייתנות, בלי התנגדות כמעט. אקבל עליי את כל מה שיטילו עליי החיים, ואשתדל להתמודד כמיטב יכולתי. אבל תן לי מדי פעם רגע קצר של מנוחה, וגם לא אחשוב עוד בתמימותי שהשלווה תימשך לנצח. אקבל גם את אי השקט והמאבק שיבואו אחריה. אני אוהבת לחוש חום וביטחון, אבל לא אתקומם אם אמצא את עצמי בקור כל זמן
שאתה הוא המוליך אותי. אלך אחריך לכל מקום, ואשתדל לא לפחוד. בכל מקום שאהיה אנסה להקרין על סביבי משהו מן האהבה שבי, האהבה האמיתית שאני רוכשת לו זולת. רוצים עוד קטע קטן? או שנציג פה? יש כאן עשרות קטעים כאלה בתוך המבוכה של השואה, שבה מה שמחזיק אותה זה, אחר כך היא גם מסבירה, האלוהים הוא בעצם לא איזה משהו מבחוץ, אלא איזה משהו שהוא בתוכה, שמחזיק אותה בתוך ומקרין החוצה בתוך כל הכאב. תודה רבה.